עד מצפה רמון נסענו, אנחנו באיזה אזור של הנגרים, נראה קצת תעשייתי, אבל מסתתרת כאן מסעדה צרפתית, שאגואן. בואו נבדוק מה קורה פה. בלב המדבר פתחו שותפים צרפתים מלון בוטיק עם מסעדה. צהריים אתם תוכלו לאכול כאן רק בסופי שבוע, ארוחות ערב יש כל השבוע. במנת הראשונה מאוד מומלצת לנו מאפה קשה. עם נגיעות של כבד אווז. כן. ממש צריך מטבח צרפתי ממש. כן. ניקח דג מקומי, מפואגרה לא כל כך מקומי. זה יען שהבעלים של המקום, זה יקב בייצור פרטי, הוא מייצר רק למסעדה. טוב, נו, אז אני אשתה איזה, כן, כוס. אבל תקררו אותו קצת, אבל בואו קצת חם, ממש פריז. אמנם אני בערך הסועד היחידי פה, כי זה אמצע השבוע במצפה רמון, אבל רועש פה, אני שומע כל אחד שמדבר 20 מטר מאחורה, בעיה כשהולשים בהנגר. זאת קוסיאן? זה המאפה? כן, בבקשה. תודה. מנה מאוד טעימה, מרגישים את הפואגרה, את הכבד אווז. העיקרית לחם הבית, היא מטבעה לפלפלים ועגבניות. בשביל מה? בטירוף העיקרית, אם תרצה. לא, מה, לשים את הדג שלי עליך? לא. לא, אם בכלל לחם, צריך להביא בהתחלה, כמובן, לא עם העיקרית. יש פה את השילוב הנכון של המתקתקות של הפואגרם, והמתקתקות של הבצל, זו מנה מאוד מתוקה, אבל יחד עם הבצק, קצת מלח ופלפל ועוד תבלינים ששמו, האיזון הוא נכון, המרקם גם מאוד נעים בפה. ממש מנה טעימה. בבקשה. מרמונדי מהמצפה, בקיבוץ פה ליד. טוב. קצת קשה להתמודד עם הירקות עם הסכין דגים הזה. יש משהו מאוד מרגש, אני חושב, בניסוע כמה שעות טובות מתל אביב ולהגיע למקום שבאמת נראה לקוח אפילו לא מתל אביב, אולי מאיזה אוברז' בצרפת. רואים פה הקפדה על כל פרט בייצור, והקפדה גם במטבח, בכלים. אפילו המלח והפלפל מוגש באחד הכלים היותר יוקרתיים של פז'ו. אפשר להראות לך גם את היין קינוח שבאת. גם זה הוא עושה? כן. זה הולך טוב עם הקינוח שלי? לדעתי כן. טוב, אז ניתן. מה קורה פה בדרום? אין קינוח סביר. בבקשה, כמה גדולים. עושה יין שלנו. סיום מושלם לארוחה. 194 שקלים עולה החשבון כאן. לא זול בכלל, 43 שקלים המנה הראשונה. על היין של בעל הבית אנחנו משלמים עוד 28 שקלים, וגם על הקינוח עוד 32 שקלים. מצפה רמון, מחירי תל אביב צפונה. מפתיע ללא ספק. המנות היו מוקפדות, הפרודוקטים היו מקומיים וטובים, וגילינו גם שף שכנראה ממש אוהב לבשל. 8 במדד שלנו. יפה, עוד סיבה לבקר במצפה.